אריאל בולשטיין, מומחה לרוסיה, ישראל היום. אריאל, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. טוב, לא לחינם חיברנו את שני האייטמים האלה אחד לשני. יש באמת, האיתות שיצא מסינגפור קשור גם לסיפור האיראני? בוודאי, וגם להפך. הסיפור הקוריאני מראה כיצד רוסיה מתנהלת בכל סכסוך שקיים על פני הגלובוס. רוסיה היום שואפת להיכנס לכל מצב ולפעול שם כדי לגבש הסדר או כדי למנוע הסדר. לפני 10 ימים, שר החוץ של רוסיה נשלח בדחיפות לצפון קוריאה כדי לדבר קודם כל עם קים, וגם כדי להגיד כלפי כל העולם, אל תלחצו על צפון קוריאה, היא לא צריכה להתפרק כל כך מהר מהנשק. בכל מצב הרוסים שואפים להיות בפנים. אם זה היה כמו בסוריה, כאשר הנשיא האמריקאי דאז גילה חולשה, הרוסים זיהו את הוואקום ונכנסו. במקרה הזה, במקרה הקוריאני, אין וואקום, אבל הרוסים מנסים להידחף פנימה בכל מקרה. טוב, נחזור לסוגיה האיראנית. בסוף השבוע, פגישה של נשיא רוסיה פוטין עם חמינאי. לא צריך להפריז בחשיבות הפגישה הזאת, מכיוון שהיא התרחשה בשולי אירוע שהרבה יותר חשוב עבור הרוסים, ואני מתכוון להתכנסות של ארגון שנחאי לשיתוף פעולה. מדובר על מעין אנטיטזה ל-G7. זה הדחויים בדיוק של כך, בדיוק כך. עכשיו, את פוטין אגב זה מצחיק פחות. כן. היום הוא הצהיר כי אם לשפוט על פי התלג המשותף, מדובר על ארגון הרבה יותר משמעותי, מכיוון וואו. שהתלג של סין, ועכשיו גם הודו ופקיסטן שהצטרפו, בתוספת צנועה של רוסיה, עולה על התלג המשותף של כל המדינות המתועסות גם יחד. רגע, רוסיה, כמו שאנחנו זוכרים, נזרקה מה-G8 בעקבות הפלישה לחצי האי קרים. נכון, ואנחנו שמענו לפני מספר ימים התבטאות מוזרה מצד של טראמפ שאומר כי צריך להחזיר את רוסיה. היום פוטין הגיף בפינג פונג מילולי ואמר, אנחנו מעולם לא פרשנו, אנחנו מחכים לארח אתכם אצלנו. היום באמת פוטין מרשה לעצמו לרקוד על שתי החתונות, גם בארגון שהוא דאג להקים, אותו ארגון שנחה לשיתוף פעולה אזורי, שאכן עכשיו, לאחר ההצטרפות של הודו ופקיסטן, מעניין, מדינות שלא ממש אוהבות אחת את השנייה, הפך להיות אפילו גדול יותר, ולפרוס את חסותו גם על G7, מתוך כוונה אולי בעתיד לחזור לשם. טוב, אנחנו רואים שהקצוות לפעמים מתחברים, כמו לקראת מחר בסינגפור. אריאל בולשטיין, תודה רבה. תודה.